שלום. שלום. ואני אסביר בבריאות. שלום. וזה הפרק הראשון בסדרה. מצאנו מה אפשר. קיצור, אנחנו משחקות בסורווייבל. הכנו כן, סורווייבל פשוט. אבל סורווייבל מצאנו עם חברים ספאונר. והיה פה ספאונר. הכי את החוטים, אני צריכה הרבה חוטים. נכון, אבל חבל, אחרי משחושבת. אז מה, נכין עוד אחת. אנחנו התחלנו בלעדיכם, נכון, לפני שהיה לנו רעיון להכין את הערוץ. עשינו קצת מים, קצת בכמה דיימונד, ועכשיו עשינו לא, אבל עכשיו זה לא העיקר, זה הפרק הראשון של הערוץ, אז בואי נספר מה הולך להיות. שם גוד, לכי לקחת את זה. איפה? תקחי את זה גם ככה. נכון, עשינו מלא מים וזה, אבל זה העיקרון, זה הפרק הראשון של הערוץ. כן. אז אנחנו... מה יהיה בערוץ? אנחנו רוצות רגע לספר לכם מה יהיה בערוץ, כן? תודה רגע לבא. אנחנו בעיקרון נשחק עם חברים. כן. יש משהו? בטוחה? יש משהו? איזה גובה אנחנו בכלל? לא חשוב, זה 12, אנחנו בדיוק 12 אפשר. שימי לפיד. אוקיי, מה שהולך להיות זה... מה שמעתי משהו? או, אתם פחדנית. טוב, תעשי את הרגע סלש הום. נמאס לי להיות במעניינים. סלש הום. שמייס. רעות. ממש מפחדת. בעיקר במים. אבל לא משחלת. כן, זה היה כאילו survival earth. כן. לא יכולה לצלילה. אנחנו נעשה survival earth, כאילו שרתים. כאילו survival שרתים. אולי נעשה פתח את זה. אוקיי, אנחנו עשינו גם פה מבצר. כן, התחלנו בלעדיכם, עשינו מבצר. עשו לנו אותו כמובן, כמובן צ'אט. בטוח. זה הבית של... אנחנו נשחק עם חברים, אנחנו נשחק עם home number 2, זה כמו רחובות וזה. Welcome to Snow White's home. אוקיי, עכשיו אנחנו נשחק עם Snow White, ג'סונטה, זאת בנות. רגע, אבל בוא נספר מה הולך להיות בערוץ. כן. ככה, הולך להיות ככה. כן. יהיה קצת קומנטריז. כן. קומנטריז? אולי. אבל מה שכן, אנחנו לא נותן לכם את השאלות הזה בינתיים. מי לקח את כל הגזרים? לא נורא. זה כן עובר. אז כן, אנחנו, מה שאנחנו נעשה זה אולי survival, כאילו יחיד ולא של שרתים, כי ניסינו הרבה מאוד ויצרנו. כן. אולי נשחק, אולי נצליח, ואנחנו גם נעשה survival games, כן, מיני גיימס, כל השטויות האלה, כמו פוקרה, באמת, כמו רומרן, כן, דרמטית, כן, שטות כאלה, זה אחר כך נפח, ואנחנו נעשה גם אולי קינג רוד, וגם קונטר סטרייק. אולי קונטר סטרייק, וזה שאנחנו בנות לא עושים בפה. לא, אנחנו לא נעלה את הקונטר סטרייק. אולי זה סון קטאלה. זאת בעצם חברה שלנו שתעלה איתנו את רוב הסרטונים. את מלא רוב את הסרטונים, סנואוייט כרגע חולה, אז אני מספרת אותם מיני ספרטים. אז... מה יעשו שם? קחי להם את הכל. יאללה! אז לקחו לך את הגברים. זה גברים? פרדת בנים. אוקיי. סליחה אם אני אהבתי בנים, זה פשוט. אנחנו לא מדברת על הצופים שלנו, אני מדברת על הליפקית של ספיר. כן, אז בקיצור... כן, נכון, השמועה נכונה, אנחנו באמת תאומות. גם זה קוראים טווין מיינקראפט, פשוט משוגעים. בקיצור, אנחנו... מה לעזאזל? מה? את גם רואה את זה? מה?
את לא רואה את זה? מה עשו לקומה הערבית? או שזה יש לו משהו. מה זה הלוקים האלה? בקיצור, זה לא תלוי בנו. מה לעשות? זה לא תלוי בנו מה יצא, אבל אתם, תגידו לנו מה זה הלוקים? תגידו לנו מה אתם רוצים שנצא. כן, תגידו לנו מה אתם רוצים לצלם, יהיה כיף. לייק, סאבסקרייב, התקבלו בברכה. אם אתם רוצים שנצלם אתכם, זה כן. אופס, זה הכל. תעשו סאב ולייק. סאב ולייק, קומנט. וכן, אני... אל תכתבו דברים לא טובים, תכתבו רק דברים. אל תכתבו. אם אתם רוצים לכתוב דברים רעים, פשוט אם אתם רוצים להגיד דברים רעים, פשוט אל תגידו. אבל אם אתם רוצים להגיד מה לשפר, אז אנחנו נשפר, ומה שטוב. מה טוב, מה רע, מה עשינו, רגע, מה עשינו טוב, מה עשינו גרוע, מה אנחנו מפגרות, תגידו את הכל, מה אנחנו... וזהו בינתיים, אז... לא! מה יש לך? לא, הכל בינתיים. אנחנו... אני רוצה להראות לכם מה השגנו. רגע, תראי להם את הצ'סט שלנו. וואו. תחממי דברים. נכון. תחמם דברים. אולי... הנה, יש לך פה איירון, תחממי אותו. זה גולד, אבל לא משנה. תראו מה בינתיים השגנו. את זה. אני רוצה גם לעשות... ואובסידיאנט. דיימונד פיקקס, כל האיירון. גולד. רדסטון אמרלד. לאפיס לזולי. וקול. כן. אימא'לה. מישראל. מה זה היה? אני יודעת מה זה, זה הגז. מה גז? זה הגז, מה את חושבת שלא מחליפים גז? גז של... איך את חושבת שאת רוצה בכלל לחמם דברים, ונגיד לבשל דברים? אולי זה ממנו. תגידו, אל תגידו דברים רעים, אנחנו פתוחים אליכם בברכה. מי מחלף את האיירון? את האיירון. כן. ונשאר לך גם גולד. אוקיי, אבל... זהו בינתיים. לגבי הסקין שלנו, לא ראיתם אותם כמו הערוץ, נכון? זה בגלל יש לנו בעיה בסקין בשרת הזה. וזה פרוץ. כן, המקורי שלנו, כמו שראיתם בערוץ, פשוט לא עובד פה, יודעת. יש לנו בעיה קצת במחשב, אז כאילו... מה את עושה? מה זה הלוג הזה? תחזרי את זה. יש לנו קצת בעיה במחשב, כמו שראיתם עכשיו, יש לנו בעיה קצת במחשב וזה, אנחנו נשתדל כמה שיותר להחזיר את המיינקראפט שלנו המקורי. ועוד חשובה, אני וספיר עם הרבה זמן לעשות את העיצוב של הערוץ, כמו שאתם רואים, לא את הזה, לא שכחת איך קוראים לזה, אינטרו. את האינטרו וגם את העיצוב הזה. אנחנו רוצות ולא הצלחנו. אנחנו רוצות את זה, אנחנו אולי נעשה תחרות אינטרו. אולי, ואנחנו רוצות לעשות תחרות העיצוב הזה, אם אתם רואות. רואות, צריכה, עברית, שפה. כן, יש לי בעיה. אנחנו צריכות להראות, כאילו, אנחנו צריכות שאם אתם רוצים, אתם תזכו אולי בפרס או דברים, תעשו לייק. ואנחנו לא נעשה אף פעם פייסקם. מה זה פייסקם? כן, רעות לא יודעת מה זה פייסקם, אתם יכולים להיבהל. כן, אני כמעט לא יודעת שום דבר. כן, אני דווקא די חדשה. אולי ניתן לכם את הסקייפ של הערוץ בדיסקריפשן. ברור שנביא, ברור שנביא. באחד הסרטונים אולי. אחד הסרטונים אולי בסרטון הבא שיהיה. כן, בסרטון הבא שיהיה לייק and sub and subscribe. סאב וסובסקרייב זה אותו הדבר. הורגת מהצחוק של עצמה. ואולי ל10 סאב, אולי ל10 סאבים נעשה ספיישל בית ספר.
זאת אומרת, תראו אותנו איך אנחנו הולכות לבית ספר. אולי, אבל אולי. נראה לכם! כן, נו, רעות מדברת שטויות. אולי. זה ספייס של 10 סאבים, אף אחד לא עושה דבר כזה, הוא ספייס של סאב אחד. לא, ספייס של 10 סאבים הולכים לבית הספר. תראו אותנו איך אנחנו הולכים לבית הספר. תראו רק את המדרכת האמת, כאילו לא את האנשים. כי ככה, אנחנו התחלנו ככה. נראה לכם, אנחנו בכלל לא הולכים להראות לכם כלום, והוא סתם מדבר. אולי, אנחנו נספר. נראה לי שזה יותר מדי לפרק. תכניסי את החשבון! אתם רואים איזה מלא להגיבה, זה לא עובד. אז למה נכנסות כזה ככה ארוך על שטויות? טוב, אז יאללה. לא! רגע, סיור יפה, שיט, למה אני עושה את שיט? ויאללה ביי, נשמע סקסס!